שלום לכם משחקאים, כאן גאס לנוב, המערך שלכם בסרטון הזה ואושיית היוטיוב. והרבה מאוד זמן לא התראינו, כמעט חודשיים למען האמת, ואני מניח שמי שלא קרא את מה שרשמתי, אני סוג של חייב הסבר. תקשיבו, אני באמת לא אזן לכם את השכל עם לימודים וכל מיני כאלה ולחץ ובלה בלה בלה, אין לי שום תירוץ, אוקיי? אני גם רשמתי את זה שאני מעדיף להגיד לכם את האמת שדוקרי לא היה לי כוח. יש לי סוג של חוק ברזל כזה עם עצמי, שברגע שאני אומר לעצמי פאק, אני חייב להקליט סרטון, ברגע שיוטיוב הופך למשהו שאני מכריח את עצמי לעשות, משהו כאן קלירלי לא מסתדר. אני חושב שהייתי צריך את ההפסקה הזאת, ואם תשאלו אותי זה משהו לגיטימי. כאילו, אני לא עומד ליצור תוכן אם אני לא עומד ליהנות מזה שאני יוצר תוכן. זאת לא העבודה שלי, זה תחביב. אתם מבינים את מה שאני אומר? פשוט באמת פחות נהניתי מלהכין סרטונים, ואני מקווה שעכשיו זה ישתנה. אז שלום לכולם, שוב, כאן גאס לנוב, וברוכים הבאים לפרק התשיעי של תובנות החיים עם גאס לנוב. אני שמתי לב שאני אמרתי תבונות החיים כל הזמן הזה, ואומרים תובנות, וליטרלי אף אחד לא תיקן אותי. אז יצאתי אוטיסט במשך יותר משנה, ו... כמעט שנתיים. עם הפרק הזה, זאת הסדרה הכי ארוכה בערוץ, כאילו 9 פרקים. יש את Outlast, אבל נעקוף את זה בפרק הבא. ואני באמת מתרגש לראות איך התעליתם לעצמכם בטרמס של זיוני שכל, כי בפרק הקודם, דוגרי, לא הייתם כל כך נכים, ואני באמת באמת מצפה לראות אם אתם נשארתם לא נכים. ובלי לחפור יותר מדי, בואו נתחיל עם תובנות החיים. אמא, מאיפה השקת בר שוקולד כזה ענק? מדליק, תסתכלו על הבחור הזה ביוטיוב על הנינטנדו סוויץ' טריידמרק. מסתכל על אביו שנראה כמו אדם חולה בתסמונת דאון כועס. על מה לעזאזל אתה מסתכל? מנשק אותו צרפתית. זה עומד להיות אחד מהפרקים האלה, אה? סטום. אני לג'יט אהיה מופתע אם מישהו שאל שאלה כלשהי. סוף סוף יש לנו את השאלה הראשונה מפלג ששואל, כאשר ילדי סנטר גדלים, האם הם הופכים למבוגרי עזריאלי? והשאלה הראשונה שיש לנו היא לא באמת שאלה. נייס. טוב, עכשיו הפרק סוף סוף מתחיל עם דה סושי ששואל איך זה שיש כאלה שמאמינים גם בתנ״ך וגם באבולוציה. זאת לג'יט שאלה ממש טובה, כאילו, אני גאה בך. אני חושב שיש הבדל בין להאמין בתנ״ך ולהאמין באבולוציה, לבין להאמין באלוהים ולהאמין באבולוציה, לשני דברים מאוד שונים. להאמין בתנ״ך ולהאמין באבולוציה זה כאילו, זה קצת סותר אחד את השני, כי בתנ״ך יש את כל סיפור הבריאה והכל. התנ״ך טוען שהעולם נוצר בשישה ימים ושהאדם נוצר כמו שהוא, כאילו, אדם. האבולוציה טוענת שהעולם קיים 4.6 מיליארד שנים ושתהליך היצירה של האדם לקח מאות מיליוני שנים. אולי לא מאות מיליוני, אולי אני טיפה מגזים. לא, את האמת שלא, 375 מיליון שנה עד שהגענו לשלב של הומו ספיאנס. אם אתם מאמינים שאלוהים פשוט ברא את כדור הארץ ואת החיים וזרק זין, כאילו אמר כזה, אוקיי, יצרתי את זה, מכאן אתם מסתדרים? את זה אני עוד יכול להבין. אני כן יודע שהאפיפיור מאמין באבולוציה. ולזה אני באמת אשמח להסבר, אולי יש כאן משהו שאני מפספס. רדים שואל, איך הזמן התחיל? ומה היה לפני המושג זמן במשך אינסוף שנה? אתם נהיים יותר ויותר קיומיים עם כל פרק. זה תאמת משהו שאני חושב עליו המון, כי... כאילו, הגיעו למסקנה כלשהי שלא היה זמן לפני המפץ הגדול. ואני לא חושב שאפילו האנשים שאומרים את זה מבינים ב-100% מה זה אומר. כאילו, זמן זה בין הדברים היחידים שאנחנו יודעים איך מרגיש. זמן זה משהו שקורה כל הזמן. ואם תחשבו על זה לשנייה, כל המערכת האנושית שאנחנו בנינו לעצמנו וכל תכלית הקיום שלנו מבוססת על זמן. זה משגע אותי איך משהו שאנחנו לא יכולים לראות, לשמוע, להרגיש, לגלות בשום צורה משפיע עלינו בצורה כל כך דרסטית. והייתי טיפה סקפטי על השימוש שלך במילה אין סוף שנה, אבל כשאני חושב על זה זה כאילו אם לפני המפץ הגדול לא היה זמן, זה כאילו לכל דבר יש התחלה ויש סוף. למפץ הגדול הייתה התחלה. מה היה לפני זה? במשך כמה זמן? מה הייתה ההתחלה שלו? לא הייתה התחלה, וכל פעם שאני חושב על זה אני מגיע לסוג של תקרה כזאת במוח שלי וכואב לי הראש. אני חושב שהתקרה הזאת מייצגת את גבול ההבנה שלנו בתור בני אדם, כאילו אם תנסו להסביר לכלב כמה זה 2 ועוד 2, הוא יגיע לאותה התקרה. אני מת על לשחק עם התקרה הזאת ו... אני מגיע אליה לפחות כמה פעמים ביום. במקום את הנופלים שואל, מה אתה חושב על הפוליטיקה בזמן האחרון? לא דעות פוליטיות וכאלה, פשוט איך שמלכלכים אחד על השני ועושים שיט קיצוני. הבחירות השנה זה באמת הדבר הכי מביך שראיתי אי פעם. כאילו, הבחירות פשוט הפכו ממסע כדי לראות איזו מפלגה תנהל את המדינה כמו שצריך, לקרב העלבות בין המפלגות. ועוד משהו, אני חושב שברגע שמפלגה מנסה להציג את עצמה בתור המפלגה הכי פחות גרועה, משהו ממש לא עובד. ואני לא צוחק שאני אומר את זה, זה כאילו כל מפלגה מנסה להציע למה שאר המפלגות פחות טובות מהם. אני לא באתי לשמוע על שאר המפלגות. אם הייתי רוצה לשמוע על שאר המפלגות, הייתי הולך אליהם. באתי לשמוע מה יש לך להציע, באתי לשמוע למה אתה הכי טוב.
לא למה הם הכי גרועים. ובכללי כל הקטע הזה עם הנכי צהל והכל, זה כאילו לא קשור ימין שמאל יותר, זה פשוט מזעזע. אני חושב שהליכוד עשו את זה לפי מה שאני זוכר, ואני לא יודע מי חשב זה רעיון טוב לעשות משהו כזה. זה באמת פשוט לראות לעצמכם ברגל. לא חתולה גיקית שואלת, איך הופכים לדמות אנימה? שאלה מעולה, אני חושב שצריך כמות מסוימת של בשביל להפוך לדמות אנימה. ואם אין לך זה גם בסדר, אתה יכול, אתם יודעים, קצת ביג קט שואל, מה אתה רוצה לעשות בחיים? יש את השיר הזה של מה תרצה לעשות שתגדל, שזה כאילו שיר לילדים, אבל אתם לא קולטים כמה הוא נכון עבורי. כל פעם ששואלים אותי מה אני רוצה לעשות בעתיד, אני באמת לא יודע, כי יש כל כך הרבה תחומים שאני מתעניין בהם. יש את התחביב שלי בתור מוזיקאי, אני מת על ליצור מוזיקה ולנגן מוזיקה, זאת אחת התשוקות הכי גדולות שלי. אני מת ללמוד תכנות ופיתוח משחקים, כאילו לא הפתעה שאני גיימר, ולא יודע, זה פשוט כאילו זה ממש מעניין אותי. אבל דוגרי, וזה יכול להיות טיפה יפתיע אתכם, אני חושב שהעבודה שאני הכי הייתי רוצה והעבודה שבאמת הייתי מאושר בה, היא עבודה עם כלבים. כלבים ואני זה באמת הולך ביחד, כאילו יד ביד, אתם לא מבינים אפילו כמה. לא פגשתי כלב אחד שאני לא אוהב, ולא פגשתי כלב אחד שלא אוהב אותי. אני מבין את שפת הגוף שלהם, אני מבין את הדינמיקה שיש להם אחד עם השני, ו אני פשוט מת על כלבים, ואם הייתי יכול לעבוד עם כלבים כל יום, אני באמת הייתי בן אדם מאושר. אסף שואל, יצא לך לשחק Devil May Cry 5? אם כן, מה חשבת עליו? אם לא, אתה חושב שתקנה אותו? יצא לי. זה רוב מה שעשיתי בכמעט חודש האחרון. אני לא חושב שאני מגזים שאני אומר שזה מבחינת משחקיות, משחק Devil May Cry הכי טוב ששיחקתי בו. האשמות שיש על המשחק על זה שזה משחק קל, ביץ' פליז, תנסו לעבור על Dante Must Die בלי החייאות, אני אסגוד לכם. מזבזתי בערך 40 שקל על כסף במשחק כדי לא למות. המשחקיות שם אלוהית, הגרפיקה, הכל כל כך פוטוריאליסטי, זה כאילו ברמה אחרת. והסיפור, אני לא אעשה ספוילרים, אבל אני באמת גמרתי כמה פעמים. שירה שחר מושקוביץ, אני כל כך מצטער אם לא ביטאתי את זה נכון, שואלת, שאתה מרגיש לבד, מה המקום הראשון שאתה בורח אליו? סתם, אני כנראה הולך לשחק עם קלי, או Devil May Cry, או לבכות. דן בן יוסף שואל, איך הולך בחדק? תעשה קצת פלקסינג כדי שנראה את הגוף המשומן שלך. הנה קצת הפתעה, אני לא הולך לחדק. כאילו, אני כן מתאמן. כל יומיים בקצב קבוע, ואני עושה אימונים שלדעתי הם מאוד אינטנסיביים, אבל הכל קורה כאן. In this very room. יש לי כאן שתי משקולות, כל אחת היא 9 קילו. זה משקל נורא קטן בשבילי, כי כאילו אני מתאמן איתם כבר חצי שנה, אבל כאילו, אתם יודעים, זה עושה את העבודה. אם אתם רוצים טיפה פלקסינג, בחצי שנה עליתי 6 קילו מסת שריר, שזה שיפור מאוד משמעותי בשבילי. חוץ מזה, כאילו, יש לי טיפה שריר, לא? באמא שלכם, תהיו נחמדים. פאק. שבלום שואל, איפה הכי טוב לאבד את הבתולים? בבית של חברה שלך, בבית שלך, בכוס של פילה, אשמח שתענה כמה שיותר מהר, תודה. הכי טוב לאבד את הבתולים, דפנטלי בבית של סבתא שלך. אתם יכולים לדמיין שסבתא שלך שוכבת על המיטה הזאת, ואני עומד לזיין מישהי על המיטה הזאת, שסבתא שלי שוכבת בה. כל כך נורא. איזה מין פסיכופת ירצה לאבד את הבתולים בבית של סבתא שלו, תדמיינו מישהו כזה שנייה. כמה פטישים מוזרים יכולים להיות לבן אדם, ג'יזוס. טאקו שואל, למה סמאש ברוז לא נחשב למשחק לחימה אמיתי מבחינתך? זה לא שזה לא משחק לחימה אמיתי בשבילי, אני פשוט חושב שהמערכת לחימה שם לא מספיק עמוקה. לדוגמה, אני ראיתי כמה בין הקומבואים שטוענים להיות הכי קשים במשחק. ניסיתי אותם אצל אחד החברים שלי, והצלחתי אותם בערך בניסיון העשירי. כשאתה רואה את הקומבואים האלה, אתה חושב לעצמך, זה נראה קשה, אבל זה לא משהו לא אפשרי. ומשחקי לחימה זה לא כל משחק, כאילו אני באמת חושב שמשחקי לחימה צריכים להפחיד את השחקן. כשראיתי קומבואים בטקן בהתחלה, או אפילו בפייטרס, או במורטל קומבט בעיקר, אני פשוט, זה היה מבעית, אוקיי? אני חשבתי שאני בחיים לא אגיע לרמה הזאת. השוק הזה של להבין כמה מערכת הלחימה עמוקה וכמה יש לך ללמוד ולהשתפר, זה כאילו, אני חושב שזה די מסנן את רוב השחקנים מאלה שרוצים להיות רציניים במשחק, לאלה שפשוט באים ללחוץ על כפתורים. ואני באמת חושב שסמאש ברוז, אם אתם רוצים משחק ברולינג של ישיבות שבהם אתם מוצצים אחד לשני, זה המשחק שאתם מחפשים. תומר זד שואל, לגיליזציה, כן, לא, שחור לבן. אם אתה שואל לדעתי על לגיליזציה, זו תשובה טיפה מורכבת, כאילו, בכללי כן,
כרגע בישראל לא. כאילו כבר הוכיחו לא קצת שירוק זה יותר בריא מסיגריות והשפעות הרבה פחות גרועות, אבל האפקט של הסאטלה אני חושב זה משהו שישראל ממש לא צריכה עכשיו. שימו לב, כי אני מקשיב באזרחות ואני עומד לספר לכם. ישראל נמצאת כל הזמן במצב חירום. מהרגע שהיא הוקמה ועד עכשיו מצב חירום. אנחנו ליטרלי מוקפים באנשים שרוצים להרוג אותנו. וכמו שאי אפשר להוציא סיגרות מהמערכת הצבאית כי זה חוקי, לא יהיה אפשר להוציא ירוק מהמערכת הצבאית כי זה יהיה חוקי. ושאנחנו מוקפים באנשים שרוצים לכבוש את המדינה שלנו ולהרוג אותנו, הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה צבא סטלן. ברגע שנצא ממצב חירום, כאילו שכל אחד יעשה באמת מה בזיין שלו, ירוק, לכו על ירוק, אתם רוצים לעשות פאקינג קרוקודיל? לא אכפת לי. למרות שאני יכול להבין את החשש של החוקה לסמים קשים, כאילו, לא, אני לא בעד זה. ירוק זה באמת לא סם נורא בכלל, אבל כרגע, אני אגיד זה שוב, הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה צבא סטלן. מה אתה חושב על זה שטייטן פלייס חזר? אני כן אתן לו קרדיט, כי אני חשבתי שהוא יחזור תוך שבועיים, והוא לקח את הזמן והוא חזר תוך חודשיים. זאת הייתה הפרישה הכי פרישה שלו עד עכשיו. לא, באמת, אתם כבר יודעים מה כאילו החוות דעת שלי על פרישה בכללי. אני חושב זה מאוד מפגר, כי זה פשוט לשים וטו על עצמך מלהעלות סרטונים. אם אתה רוצה פשוט להגיד, כרגע אין לי מצב רוח לעלות סרטונים, אני לא יודע מתי המצב רוח יחזור, יש מצב שהוא לא יחזור, אני לא יודע, כרגע אני לא רוצה לעלות. זה משהו אחר, זה לגיטימי לגמרי. אבל אם אתה פורש ואז אתה חוזר, ואז אתה פורש שוב, ואז אתה חוזר, ואז אתה פורש ופותח עוד ערוץ, ואז אתה חוזר, ואז אתה פורש הפעם באמת באמת וחוזר, טיפה קשה לקחת ברצינות. זה באמת שווה לסיפור הזה של הילד שהזהיר את הכפר על זאבים שוב ושוב ושוב, בסוף אף אחד לא לקח אותו ברצינות. איתי פרז שואל, פשוט תדבר, מה קורה איתך בחיים? מה אתה חושב על? דברים כאלה. בזמן האחרון אני לוקח מה שקורה איתי, אני לקחתי את ההפסקה מיוטיוב כי באמת הייתי כאילו צריך טיפה צ'יל, טיפה לחזור למצב רוח הזה. אני הרבה יותר אופטימי בזמן האחרון לגבי הכל. הכרתי אנשים חדשים, אנשים באמת מדהימים שעוזרים לי ברמות ו... לא יודע, פשוט נורא כיף לי בתקופה הזאת. אם אני רואה את זה עוד שנה מעכשיו ואני כבר לא ככה, תזכור שבשלב מסוים בחיים היית שמח. לא יודע, השנה אני מסיים את י' ב', אני מסיים ללמוד בכללי שזה בכלל כאילו... זה משהו. ואחרי זה צבא ואני מכוון לעוקץ ואני מקווה ש... שאר החיים שלי ימשיכו ככה, שאני באמת שמח. וכאן אני אסיים את הפרק של היום, חברים. תודה שצפיתם. אתם הייתם קצת נכים, לא כל כך הפעם. אני עדיין גאה בכם. תעשו לייק, סאב או כל דבר אחר. אני אראה אתכם בסרטון הבא, ויאללה, ביי!